בערך שנה, אני אמרתי לו של הכותל. הייתי גר בעיר העתיקה, הייתי עוד כל בוקר, נגן שעות, עם הסיבוב כבר של השקפות האלה שם. המון המון שירים שלי לא אומר, אמרתי לו שלנו. לפני שהגעתי לעיר העתיקה, יצאתי לאיזה סוג של מסע עם אשתי ביחד. אני נשוי 4 שנים, לא עם ילדים. אחרי 4 שנים היה לי איזושהי הבנה כזאת שאנחנו צריכים לצאת לאיזה סיבוב. לקחתי דרך להגנה, התחלתי מצומת מכונה, כמו שאני מקבל בו היום, של מקום לנור של הצדיק הזה. והתחלנו ללכת צפונה, 4 חודשים. באותו זמן הייתי פה בספר שנקרא תן דבל ים. אז יומן עשיתי גישה ביד, הגענו לרמות נפתלי, איזה חבר יותר ממשל הזיקים העליון. ובלילה של גישה ביד, ישבתי במטבח הקטן שם, במועד הזה. ממש קיבלתי מתנה את השיר הזה שנקרא לסצנר. השיר הזה בעצם הוא מבוסס על מדרש שקראתי בספר תן דבל ים. ישבתי עד הבוקר, ממש. לכתוב את השיר הזה, להכין אותו. השיר הזה מספר בעצם על המידה שהמלך כעס תאמר מלכה. ומתוך כעס הוא גירש את הארמון שלו. והיא הייתה שבורה לגמרי, והיא לא יודעת לאן היא הולכת. היא עזבה את העיר, עברה את היערות, עד שהגיע למדבר. אז הגיע הלילה, היא פחדה מאוד, הייתה לבד. לא היה מושג לאן ללכת, לאן היא ממשיכה מפה. זה היה לילה חשוך מאוד, וקר מאוד, וארוך מאוד. מה שעבר עליי באותו לילה אי אפשר בכלל לתאר. כמה צער, כמה איסורים. ואיך שהוא הגיע הבוקר, פתאום היא רואה שהמלך נמצא ממש לידה. היא לא מבינה. איך הגעת לפה? מה אתה עושה פה? מתחיל לצעוק ולבכות, המלך מנסה להרגיע אותה. וזה מה שנאמר אומר, היא לא נרגעת. המלך אומר לה, תדעי לך, שמהרגע שאת עזבת את הארמון, אני הלכתי איתך כל הזמן. לא היה רגע אחד שהיית לבד. והיא צורחת לך, אתה מעז לך להגיד שהיית איתי כל הזמן. יש לך מושג מה עבר עליהם? למה שאני מה אומר, היא לא נרגעה. אדם שאומר לה, תביא את היד שלך. תגיעי בראש שלי, בשערות שלי, תראי כמה הם רטובים. אני לא ישבתי בארמון, אני הייתי פה איתך, שכתוב שראשים עם נעתם, כקבוצותיי וסיסייניהם. Yeah.
ניסיתי גנב וגנזתי עולה בכדי שיהיה ואיש לא יוכל לראות לי ובלב